שלום לכולם, כאן דוקטור איתמר בוצר, אורתופד ספורט מנתח, והיום נדבר על מניסקוסים וקרעי מניסקוס. למניסקוסים מבנה של חצי סהר. בחתך יש להם מבנה משולש. כאן מצויר המניסקוס הפנימי או המדיאלי, ולידו המניסקוס החיצוני או הלטרלי. זו רק סקיצה של המניסקוס ולא באמת מראה מדויק שלהם. מניסקוסים נמצאים בברך בין הפמור, העצם של השוק שמסומנת, של הירך שמסומנת ב-F, לבין הטיביה, העצם של השוק שמסומנת ב-T. כאן המניסקוסים מסומנים במשולש והם צבועים באדום. המטרה של המניסקוסים זה לפזר את המשקל של הגוף שמגיע מלמעלה מעצם הירך, ובאופן כזה להגן על הסחוס המפרקי גם של הפמור, של עצם הירך וגם של הטיביה. המניסקוס מחולק לשלושה חלקים, לקרן קדמית, קרן אחורית וגוף. יכולים להיות קרעים ממספר סוגים, קרעים רדיאליים, קרעים אורכיים או קרעים לכל אורך המניסקוס, שבהמשך גם יכולים להיות קרע מסוג ידידלי. אספקת הדם של המניסקוס מגיעה מהחלקים החיצוניים של המניסקוס, ולכן קרע באזור פריפרי שנקרא גם אזור אדום יכול להחלים יותר בקלות. האזור המרכזי נקרא אזור אדום לבן והאזור הפנימי נקרא אזור לבן. אם ככה, קרש נמצא באזור שמסומן כאן בוורוד, האדום לבן, או קרש נמצא באזור אדום, אלה קרעים שיכולים להחלים. קרעים אורכיים זה גם קרעים שבדרך כלל ניתן לתפור ולעזור להם להחלים בניתוח. לעומת זו, קרעים רדיאליים זה קרעים שקשה יותר לתפור, וגם קרעים שנמצאים באזור לבן קשה לתפור, ולכן מה שנעשה להם תהיה קריטה חלקית של האזור הקרוע על מנת לייצב את האזור. קרעים גדולים במיוחד שהולכים מקצה לקצה יכולים בהמשך להתהפך ולגרום לקרע, מה שנקרא קרע ידיד לי. את הקרעים האלה אפשר או לתפור או להוציא, תלוי מאוד בגיל המטופל. אם ככה, אלה היו שתי דקות על קרעי מניסקוסים.